חי. החלטנו להכניס קטע כבד, אפילו שהוא רק לכמה שניות, וזה הקטע של הפיגוע. שהבחור מחפש את בר, והקושי שלו בחיים הוא לא רק מגיע מזה שאין לו את הבחורה, אלא מהקושי של היום-יום. צריך לתת כבוד למראות האלה, אתה יודע, זה דבר שהוא סצנה הישראלית, שאתה רואה מראות כאלה, כולם עוצרים. עוצרים, נראה מה יהיה. אנחנו נעשה פה סצנת מפגש כשהוא עובר צומת דרכים עם הרבה אורות והרבה רכבים לאחר פרידה מצערת. אקשן אדם, תבוא פה, בין המכוניות! בין המכוניות האדם! It's a wrap! תודה רבה לכולם! It's a wrap! It's a wrap! That's it! העריכה נראה לי תהיה קריאה, כי יש ככה בחומר טוב. זה אלעדה. א', מאוד מאוד נהניתי לעבוד איתך. אני מקווה מאוד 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 שתצליח, שגדול, תהיה חזק, שהחלום שלך יתגשם. אנחנו יפים, יאללה, בבית. אני חושב שיש לנו משהו גדול. זהו, והייתי שמחה להיות חלק מזה. בהצלחה. מבחינתם זה הסוף, מבחינתי זה... וגם יום הולדת לבת של ישראל. זהו. Happy birthday to you. למי איפה birthday? לא, זה... לכל משפחת בחיותי. תודה רבה. הייתם גדולים. ונתראה בהקרנה. להמשיך עוד יום, יש כל כך הרבה כוכבים בשמיים.